את יוני פגשת, את נכון? את יוני פגשתי. היה לנו חבר משותף, קראו לו אברהם ארנן. מייסדה, בוראה של סיירת מטכ"ל. ויום אחד הוא ביקש ממני, בוא, אני רוצה להכיר לך איש מיוחד במינו. והלכנו למסעדה, והגיע האיש המיוחד במינו, הגיע עם מקטרת. יוני מולי, אה. והוא קיבל איזה טלפון ונסע. ואברהם אמר לי, תשמע, האיש הזה, הוא יהיה גם רמטכ"ל, הוא יהיה גם ראש ממשלת ישראל. אמרתי לו, אתה הגזמת? הוא אמר, לא, אני לא מגזים, אני יודע בדיוק מה, אני מכיר אותו. זהו. וקרה מה שקרה. ואת אחיו בנימין, מתי הכרת? אני הכרתי אותו כחייל צעיר בסיירת מטכ"ל. משם ההיכרות שלנו. ומשם נהייתם סוג של חברים, ידידים? אנחנו חברים טובים, כן? כי זה הולך דרך ארוכה מאוד. מתי דיברת איתו הפעם האחרונה? מזמן. לא, בימים האלה אין... אי אפשר. ניסית? לא. לא ניסיתי, למה להטריד? והיית רוצה להגיד לו משהו? ואני רוצ... כן, מה אני רוצה? אני רוצה להגיד לו ש... שיעשה כל מה שהוא יכול כדי, כדי שהאש הזאת תכבה. שיעשה את הכל. ואני מאמין שהוא יכול, ואני מאמין שהוא איש מיוחד, ואני מאמין שבכוחו לעשות את זאת.